שלום, אנחנו נמצאים פה, מה שהיה פעם, הקאנטרי קלאב, צומת גלילות. אם אנחנו כבר פה בתל אביב, אז אנחנו נכנסים פה בדבר מאוד... וואי, פה אני כילד הייתי בא לפה לקאנטרי קלאב, חלק ממנו עדיין ישנו, תראו איזה בניינים פה מצד ימין. אני פה אכנס פה ימינה, ואחר כך אני אמשיך לכיוון מלון מנדרין, ואכנס, והמטרה שלי זה לא... אוי, פה יש עוד דרך, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? זה הקצורת, שם זה מנדרין. תראו מה הולך כאן, פעם היה קאנטרי קלאב, זה היה קאנטרי קלאב פה. איזה שכונות בנו פה, יאו. טוב, אני סיבוב קטן שם, וזה לא המטרה שלנו כמובן. זה משהו קטן קטן פה, סתם נוסטלגיה לקאנטרי קלאב. הנה, יש פה עדיין את הבניינים של הקאנטרי קלאב. הנה פה הבניינים של הקאנטרי קלאב, אני לא יודע, כנראה זה עזוב, אנשים באמת פה. זה הקאנטרי קלאב ההיסטורי, פה. This is the country club, the historical country club of Israel. זה היה פה, הנה, כאן. הנה פה דירות להשכרה, כניסה לזרים, אוקיי. זה הקאנטרי קלאב, הבתים פה מצד שמאל הקטנים, זה המקורי. אני כילד הייתי בא עם ההורים שלי לפה. טוב, אנחנו ממשיכים, יש אנשים פה כלבים, אנחנו ניכנס... What I said before, I was lecturing about the name of Palestine, was revived by the British. The name of Palestine was given by the Adrianus, the then Roman Emperor. And now we are... going from one side to Tel Aviv to the south directly without any, I would say, the, we're not stopping nowhere. Let's see. מעניין לי, אולי סיבוב אחד שם ב... איזה יופי. אוקיי, let's see. יש עננים, תראו מה זה. עננים, אור יפה. אוי, זה כיף. יש חוף הים פה למטה, זה חוף... כולם נוסעים לחוף הים פה, שער אני לא רוצה להיכנס למקומות שהם סוענים, ברשותכם. יש מצלמות פה, מה זה? זה נראה לי מצלמה עם האף עקום והוא לא... והוא עובד. אנחנו נמצאים פה בשטח ציבור. יש פה מכללה. אבל זה לא המטרה שלנו, אנחנו ניכנס בצד אחד של תל אביב, נצא בצד השני, וחשבתי לנסוע קצת ברחובות, זה די מוקדם, רחובות, נו, נווה צדק, רעיון טוב. זה לא תל אביב שאנחנו מכירים, משהו כזה ציורי יפה, בוא נראה. יש עננים, מה זה? אז זוכרים את העננים שראיתי קודם? יאללה. וואי, זה יופי. לא נסעתי פה המון המון שנים, זה כזה, תראו כמה אנשים הולכים פה ביום שבת בבוקר. יש מסלול אופניים, יפה, יפה, אני ממש... תראו כמה זה יופי, על כל אופניים. הנה רידינג ד' שם ימינה חוף תל ברוך. To the speaking audience, here from the right is Tel Baruch beach, and we go left and we passed all Tel Aviv from the north to the south, and to show you the coastline is Tel Baruch. I will not get inside. It's for the beach. Many people are going to the beach, and I will turn here to the right and go to the reading, and I will pass the coast of Tel Aviv. And very interesting, we have here how it's called Sde Dov. It's little airport. It's little airport for
interland flights from here to the north, from here to the south, to Elat. Now it's 13 minutes to 8. Everything is empty. Many people are driving with bicycles here in Tel Aviv. I think it's Levi Eshkol Boulevard, I think. Let's see. Levi Eshkol Boulevard. Shderot Levi Eshkol. Levi Eshkol was Prime Minister of Israel in the Six-Day War. Levi Eshkol Boulevard. And we're wonderful sight. Everything is building. I was here many years ago. I don't remember when I've been here. I did notice to what is happening, what is building. I was passing as I passed to going to everywhere. So now it's different. I have camera. I like to explain to you. New buildings on the right, or Reading Mizrach Lelo Tashlum. Here is Tel Aviv, is the western part of Tel Aviv. The roads are very, very new. There was built recently, I can see that. Here it's the airport. Let's do one trip to the airport. You see, it's called, let's see, Nemal Tufa Dov Hoz. Dov Hoz Airport. You see the sign? And let's make a tour. What we can see, what we can't, we cannot. Let's see what we have here. That's all. This is the entrance. Nothing more. This is the entrance. Okay. Thank you for staying with us. I can't see more. This is the entrance to Zdedov. Let me sell it, Zdedov. And we will continue with our trip in Tel Aviv. I like to drive in Sabbath in the morning. Everything is completely calm, completely no one is. Only the Michiganers, the crazy ones like me, are in outside. Yerok, Me'aver. Okay. We are going to Reading. פה מצד שמאל זה בית הערכה של הפילרמונית, הוא עדיין, לא יודע אם הוא קיים עדיין. היה פה, עשו אותו בטח. בטח מכרו אותו, זה שטח ששווה מיליונים. היה כדי להחזיק את הנגנים. בטח עשו אותו, איפה הוא? בטח עשו אותו, מה? היה פה בית הערכה של הפילרמונית, נשמע. ים של כסף. או, תראו מה זה. ומפה... פה יש משהו נהדר, משהו מעניין. תכף אני אראה לך. כניסה לרדינג ד' תכף. מפה האוטובוסים נכנסים למסוף. ומשם אפשר לנסוע ל... אני אעשה את זה אחר כך. לא עכשיו. לא, אחר כך, משם הימין אני חושב. אני לא רוצה לעשות פה דברים שטויות. אחר כך אני אקח אתכם לאנדרטת החיילים האוסטרליים שהגיעו על דקן במלחמת העולם הראשונה. תכף אנחנו, עד כמה שאפשר להיכנס. אולי פה ימינה, יש פה יציאה פה ימינה. בוא נראה, יש יציאה פה ימינה. קודם כל ניקח פה, נראה. משהו מעניין מפה, כן, לא, מפה שמאלה.
בוא נראה. שמאלה. נעשה יוטרן. משהו סתם נזכרתי, אני פעם הייתי בא לפה לחוף הים, אני יושב, משהו מאוד מעניין, מאוד מעניין, תכף תראו, תכף תראו, תכף תראו, תכף תכף תראו, תכף תראו, משהו מעניין. יפה, נחמד, אה? טוב, נמשיך. אין הרבה מה לראות, רק צילמתי. רדינג. זה מאוד מעניין לבקר פה את המבנה הזה. זהו.